דם זה דבר אכיל. אפשר לאפות ולבשל עם דם. באירופה מתים על נקניקיות דם. הנה מתכון של עוגת היער השחור מדנמרק. למה להשתמש בדם? לא מעט ילדים אירופים רגישים לחלבון ביצה, ולדם, בעיקר של פרות וחזירים, יש את אותן תכונות קרישה כמו של ביצים. אז למה לא? לפחות לגבי יהודים, התשובה היא שאלוהים לא מרשה. בארבעה מקומות בתורה יש איסור מוחלט על אכילת דם. ובכל זאת, במשך מאות שנים, המשיכו להאשים יהודים שוב ושוב בעלילות דם. מאין הגיע הרעיון המוזר שיהודים אופים מצות עם דם של ילדים נוצרים, ולמה הוא מסרב למות? עלילת הדם הראשונה שקושרת בין הריגת נוצרים לחג הפסח הופצה באנגליה. בערב חג הפסח של שנת 1144, נעלם הילד וויליאם מביתו בעיר נוריץ' באנגליה. לאחר חמישה ימים של חיפושים, נמצאה גופתו בפאתי יער ועליה פצעים רבים. הנזירה שמצאה אותו אמרה שרק יהודים מסוגלים לבצע רצח מחריד שכזה. בדיעבד נמצאו גם כמה עדים למעשה. לאחר כמה ימים חלמה דודתו של הילד חלום, ובו יהודים תוקפים אותה בכיכר השוק ומנסים לקרוע ממנה את ידיה ורגליה, מה שאישר ללא ספק כי היהודים אשמים. מי שתיאר את המקרה הוא הנזיר האנטישמי תומאס ממונמאוף, שהגיע לנוריץ' שש שנים מאוחר יותר כדי לחקור את הפרשה מטעם עצמו. הוא גם כתב שעל פי כתבי היהודים, הם חייבים פעם בשנה לקראת חג הפסח להעלות נוצרי כקורבן כדי לבזות את ישו וכדי לנקום את סבלם. לכן מדי שנה מתאספים ראשי היהודים בצרפת, מפילים גורלות, ועל היהודים שארצם יצאה בגורל לבצע את הקורבן עבור כולם. העלילה של תומאס ממונמאוף התפשטה בכל רחבי אנגליה. מאז שנכתבה, העלילו על יהודי אנגליה עוד 14 עלילות דם לפחות, עד לגירושם הסופי מהממלכה בשנת 1290. עלילת נוריץ' הייתה הראשונה שקשרה בין רצח ילדים לבין חג הפסח, אבל היו עלילות דם שקדמו לה. הסופר היווני אפיון האשים את היהודים כי הם חוטפים יווני מדי שנה, מפתמים אותו, ואז אוכלים את איבריו הפנימיים. וההיסטוריון דמוקריטוס כתב כי אחת לשבע שנים תופסים היהודים אדם גוי וחולעים אותו בקודש הקודשים של בית המקדש, ואחר כך מעלים אותו כקורבן. מה שמעניין הוא שהעלילות לא תמיד כוונו נגד יהודים, אלא גם נגד נוצרים. הרומאים טענו שטקס הכניסה לדת הנוצרית כלל אכילת תינוקות. כפי שידוע, אתם לוקחים עולל צעיר, מכסים אותו במזון ומניחים אותו על השולחן בשעת הארוחה. הנוצרים דחו את הטענות האלה בזעזוע. אבל הרומאים לא ממש השתכנעו, אולי בגלל טקס האוכריסטיה הנוצרי. הטקס נקרא בלועזית גם ניסה. ומה עושים? יש מזבח בכנסייה, יש כהן דת, הוא מברך על הלחם, הוא מברך על היין, הוא אומר, הלחם הזה זהה עם בשרו של ישוע, ישוע מת על הצלב, בבשר הוא מת, והיין הזה זהה עם דמו, שהרי הוא שפך, הגיר את דמו בעבור הרבים, אז מה אדם אוכל? עכשיו הוא לא סתם אוכל בשר ודם, הוא אוכל קורבן והופך להיות קרוב לאלוהים. זה הרעיון של האוכריסטיה, התקרבות לאלוהים, דרך אכילת בשר ושתיית דם, סימבולי, באופן סמלי. אותן האשמות מופרכות שיפנו כלפי הנוצרים באלף הראשון, שימשו אותם נגד היהודים באלף השני. כמו למשל הסיפור שקרה בפולדה, במערב גרמניה. בשנת 1235 נשרפו למוות חמשת ילדי התוכן שהושארו בבית עם תנור דולק. התוכן ואשתו לא האמינו שמדובר בתאונה והאשימו את יהודי העיר ברצח. שני יהודים נתפסו, נחקרו בעינויים והודו כי רצחו את הילדים כדי להכין מדמם מצות. בנקמה, בני העיר טבחו עוד 32 יהודים. העלילה יצרה גל פרעות ביהודי גרמניה. וגם יהודים בעיירות הסמוכות לפולדה נרצחו. אבל למה דווקא בחג הפסח? כי אז נפגשות שתי מסורות דתיות עוצמתיות, יהודית ונוצרית. על פי התיאולוגיה הנוצרית המקובלת, בליל הסדר הייתה הסעודה האחרונה של ישו, וביום שלמחרת הוא נצלב לאחר שהסגיר אותו יהודה איש קריות. גם בחג הפסחה מתקיים טקס האוכריסטיה. וממש באותו זמן ליהודים יש טקסים משלהם, טקס שריפה של לחם וטקס שתיית יין אדום, וגם הטפת יין שנמשל לדם בליווי האמירה שאלוהים ישפוך חמתו על הגויים. לנוצרים היה ברור שהיהודים מלגלגים על הטקס שלהם. הנה, גם היהודים מצפים לגאולה בחג הפסח שלהם, וכשם שהם צלבו את ישו לפני 2000 שנה, כך הם יחשבו או יסברו שכדי לגאול את עצמם, הם זקוקים למעין פעולה חוזרת. וקל מאוד
לקחת את הסמלים של הצד השני, היהודי הזר, ואז מייחסים לתקסים הדתיים שהוא עושה, כוונות נסתרות, וכך מתפתחת עלילת הדם. מאז ימי הביניים ועד היום, נפוצו מאות עלילות שבהן נרצחו אלפי יהודים. אבל עלילות הדם לא נעצרו בימי הביניים, ואפילו לא באירופה. בדמשק, בפולין, בארצות הברית, המשיכו להפיץ את עלילות הדם. היהודים, החשודים המיידיים. איך עלילה מופרכת כל כך, חסרת ראיות ומרושעת, גרמה לנוצרים להרוג יהודים חפים מפשע במשך מאות שנים? החוקרים תורמים את המושג היסטריית המונים. מצב שבו קבוצת בני אדם מפתחת אמונה חזקה בשמועה מאיימת ומגיבה בפאניקה. והפאניקה הזו מדבקת. בשנת 1629, למשל, תושבי מילאנו האמינו שמישהו מרעיל את הבארות שלהם. החשד נפל על קשיש שניגב ספסל לפני שהתיישב עליו. עוברי אורח עשו בו לינץ' והרגו אותו. עוד קורבנות תמימים נתפסו ועונו עד שהסגירו חפים מפשע נוספים, וכך הוצאו להורג כמה מאות אנשים. התופעה הזו חוזרת על עצמה בכמה מקומות ובכמה תקופות. תעשו גוגל על ציד המכשפות בסיילם ומקרה מעון היום במנהטן ביץ' בקליפורניה ב-1983. המשותף לכל המקרים, העלילה היא תמיד על החלשים בחברה, חסרי בית, קשישים, נשים, וכמובן, יהודים. עלילות הדם של פסח לא מתו לגמרי. הנה דוגמה אחת מערוץ 2 המצרי. פסח הדם في عيد الفصح بيعملوا نوع من انواع الفطير بيكون مختلط بالدم. دم حقيقي؟ دم بشري اه. بيجيبوه منين؟ بيجيبوه منين؟ ما اعرفش والله صراحه. كيوم نفوصات بعكار بالعالم العربي، אבל לא רק בו. כי כשיש שנאה ויש סיפור טוב שיכול לרוץ, אני צריך עובדות.